דיברת על ולודקיצה, הוא לקח ברימון שלא אני ולא חיים יודלו, בשביל זה הלכנו. אבל לא ראו אתכם שעות מסתובבים סתם בעיר, לא הסתובבנו דקה בעיר סתם. כמו שאמרתי, היינו בסמינר לבנות, היינו במרכז הרב. איך נכנסנו לירושלים? כל חייל, היום קוראים לוחם, קראו חייל קרבי, כל חייל היה בין השאר יצא לו לסוף קו ירושלים. בוואדי של סנהדרין, עכשיו, שכיוות הסנהדרין, יש שטח מת, לא רואים מהעמדה את הוואדי. כדי להתגבר על זה, הייתה שם גדר קונצרטינו ומוקשי תאורה. אז אם יודעים את זה, אז אין בעיה, אז באים, מכניסים את הנצרות, מרימים את הקונצרטינה, נכנסים. גם אחראים, מוצאים את הנצרות חדרה, שזה לא יהיה סתם. זה מאוד הרגיז אותו, איך צריך להיכנס ואיך לצאת, אז יכולים גם... זהו, חדרנו. חיים יודלור נשפט יום אחרי זה ל-30 יום על היעדרות. אנחנו האשימו אותנו, כאילו לא אפשר לשפוט אותו, והאשימו אותנו בשתי עבירות. אחת, זה היעדרות, זה מקסימום 21 יום בצוהר, בעיה קטנה. השנייה, בעיה עוד יותר קטנה, נטישת משמרת נוכח אויב. נטישת משמרת נוכח אויב,